שלום חברים, צביקה כאן עם אנבוקסינג, והפעם יש לנו את הפליינג ספיידר, הג'י-טנג T901F. אז אני לא יודע למה תמיד הם ממציאים שמות של דגמים כל כך ארוכים, כאילו יש להם 901 דגמים, אבל זאת חברה יחסית חדשה, זה הולך להיות הרחפן הראשון שלי של ג'י-טנג, אז אנחנו גם נראה איך החברה הזו. יש לנו פה רחפן מעניין יחסית, כי קודם כל הקופסה שלו מאוד חדשה, תשימו לב, יש לנו פה את היכולת לפתוח אותה בצורה הזו, כמו שאתם רואים, זה רחפן שנקרא Flying Spider. יש לנו שלט שמגיע עם מסך, ויש לנו כמובן את הרחפן עצמו, אפשר לראות את כל הרכיבים של הקופסה, ואנחנו פה בסקירה הזו, למעשה באנבוקסינג הזה, נראה לכם באמת מה מקבלים. את הרחפן הזה אני הזמנתי וקיבלתי מגירבסט, אז אנחנו גם נשים לכם את הכישורים בתחתית הסרטון לרחפן, אנחנו קצת נדבר עליו, וגם נעשה בסוף כמובן סרטון הטסה, אולי נפרד לסרטון הזה. אז זה הפליינג ספיידר של חברת ג'י-טנג, בואו נפתח את הקופסה ונראה מה יש לנו פה. בואו נפתח. אז קודם כל אחד הדברים ששמתי לב אליו, זה שזה די הרחפן הראשון שיש לנו למעשה שלט עם מסך, אוקיי? מסך HD כמו שהם מתארים פה. אנחנו גם נבדוק את האיכויות של הדבר הזה. שימו לב שיש עניין של תדרים שאתם חייבים לבדוק קודם כל על כל הרחפן אם הוא מתאים לתדרים המותרים במדינה שלכם. אנחנו אישית מטיסים גם בחול, אז מבחינתנו זה לא משנה העניין התדרי, כי אנחנו מטיסים בהתאם לתדרים המותרים באותה מדינה. ובמקרה הזה בג'י-טנג רשום לנו 2.4 ג'יגה, לפחות לדגם הזה, אז זה מותר בישראל. זה הרחפן, שימו לב לעכביש המעופף הקטן הזה, יש לנו פה מצד אחד את המצלמה כמו שאתם רואים, קוואד קופטר למעשה, שזה אומר 4 רוטורים, הרחפן עצמו מאוד קל, מאוד קל להחזיק אותו, אני כבר רואה פה את פתח הסוללה ככה בלי... נסתכל בחוברת, כמו שאתם רואים פה, הסוללה נמצאת מחוץ לרחפן, היא בקופסה עצמה, אנחנו תכף נראה אותה. יש לנו פה את האנטנה בלמטה של הרחפן, וזה למעשה הג'י-טנג שלנו, זה הרחפן שלנו, הכביש המעופף, פרופלורים די קטנים, אנחנו נראה למה הדבר הזה מסוגל בתעופה שלו. יש לנו פה את המסך שלנו ואת השלט, שבמקרה הזה מגיעים באופן מאוד מוזר עם סוללה לשלט. זה פעם ראשונה שזה קרה לי עם רחפנים מסין, חברים. ככה זה נראה, שלט לרחפן, לא סטנדרטי במיוחד. יש לנו פה 4 כפתורי שולדר, כמו שאתם רואים, כפתורי כתף. יש לנו פה את השלט עצמו, כפתור הפעלה וכיבוי, אופציות למסך, כמו בהירות, מצלמה, צילום או תמונה, לפי מה שאני רואה. ואנחנו נבדוק איך הדבר הזה באמת מגיב, אנחנו כבר נשים את זה בהתנה. מתחת לשלט יש לנו את המברג שהפעם הוא קרא את השקית, ופרופלורים להחלפה, כל הכבוד חברת ג'י-טנג, אני כבר אוהב אתכם. עוד לא טסתי את זה, אני כבר אוהב אתכם. משהו מאוד מיוחד שיש לנו באנבוקסינג הזה זה סוללה לשלט. כמו שאמרתי, פעם ראשונה שזה קורה. יש לנו מטען לסוללה הזאת, כמו שזה נראה, סוללה... טוסל ו... סליחה, סינגל סל למען האמת, ועוד סוללה לרחפן, אוקיי? לרחפן עצמו, שזו סוללה של 500 מילי אמפר. אז על הדבר הזה שיחסית המשקל שלו לא גדול, זה יהיה מאוד מעניין לראות את הזמן הטסה, ואנחנו בהחלט נראה את זה באחד הסרטונים שלנו. עוד מתן לסוללה השנייה, שזה דרך אגב אותו מתן בדיוק, אז שתי הסוללות מותנות באותה צירה, וקיבלנו גם כרטיס 4 ג'יגה. SD, מתנה מג'י-טנג, בשביל כמובן ההקלטות של הדברים שאנחנו הולכים לצלם עם הרחפן הזה, זה נמצא פה, כמו שאתם רואים. כרטיס כרגע אנחנו לא נוציא, אנחנו פשוט נחבר אותו. מעבר לזה, זה כבר לא פעם ראשונה, קיבלנו את זה גם עם הדינוזאור המעופף, יש לנו פה מתאם SD קארד, שזה מעולה למחשב שלנו, כי אנחנו הולכים להטעין את הסרטים ולהראות לכם בדיוק איך זה נראה הסרטים שאנחנו מצלמים. אז זהו למעשה, זה הג'י-טנג T901F, הפליינג ספיידר, כמו שאתם רואים פה, רחפן קטן יחסית מאוד, יהיה מעניין לראות איך הוא טס בחוץ, זה לא רחפן מייקרו או פיקו כמו שראינו בסרטונים הקודמים, אבל זה עדיין רחפן קטן, יותר קטן ממיני, ואנחנו בהחלט הולכים לבדוק את המנועים האלו, מכיוון שכבר זה בא עם מצלמה, אז אנחנו לא הולכים להמיס עליו שום דבר, אבל בהחלט יהיה מעניין לראות איך הוא מתמודד עם רוח, ובכלל את חברת ג'י-טנג ועם הרחפנים החדשים שהיא התחילה להציף את גירבסט,
לראות מה, איך התעשה שלהם. אני יכול להגיד לכם שמבחינת מבנה הם כן חידשו פה, המבנה הזה של הכביש המרובע הזה, זה משהו שעוד לא ראיתי, והוא נראה שהוא יציב, זאת אומרת, יש פה באמת עוצמה, הפלסטיק הוא באמת בנוי טוב, אז לפחות, לא, אני לא מרסק יותר מדי רחפנים, כמו שאתם יודעים, אבל אם ניכנס פה באיזה משהו, לא הייתי עושה את זה עם הרחפן הזה, אבל נראה שהוא באמת בנוי כמו שצריך. אז זהו חברים, זה היה אנבוקסינג לרחפן ה-G-Tang T901F. אתם יותר ממוזמנים לעשות סאבסקרייב כדי להמשיך לראות הסרטונים שלנו. וגם כמובן, אם תרצו לקנות את הרחפן, יש לכם את הקישור פה בתחתית הסרטון. אז תודה שצפיתם ונתראה בסרטונים הבאים.